נוסעים נכבדים, בהתאם להוראות משרד הבריאות, יש להיות עם מסכה עליכם בכל זמן השהייה ברכבת ובזמן השהייה ברציפים ובתחנה. אין לאכול ולשתות במהלך הנסיעה ברכבת. יש להשתדל לשמור על ריחוק חברתי ככל הניתן. הפקח ממוקם באמצע הרכבת באזור מסומן ויהודי. תודה והמשך נסיעה נעימה. אם בעמדת טכנאי אני חכה עם זה, אני רוצה להיות שם. נראה אני עמדת טכנאי, צריך לראות אם יש לי כבל ספציפי שמתחבר שם שאני יכול להפעיל שני מחשבים במקום. כן,
אז אתה יודע, תרשום הכל מפורט. Thank you.
רגע, מה אתה עושה? מילוד? אה, אתה רק יוצא? התחנה הבאה, קריית גת. נושאים נכבדים, בהתאם להנחיות משרד הבריאות, יש להיות עם מסכה עליכם בכל זמן השהייה ברכבת ובזמן ההמתנה ברציפים ובתחנה. יש לשמור על ריחוק חברתי, אין לאכול ולשתות במהלך הנסיעה ברכבת. הפקח ממוקם באמצע הרכבת באזור מסומן ביהודי. תודה והמשך נסיעה נעימה. אתה נשמע כאילו שאתה רוצה את הפניית כיוון הרכבת ואת הפניית כיוון הכיכר? אז זה צד הכיכר.
Thank you.
לא, לא, זה נפטר. אני לא יודע מה דעה לזה. אין לי הסבר למה זה התחיל לפני כמה לפני שבוע בחוק. ולקח זמן לתקן את זה, כי כאילו אני דיברתי עם השבל, הם חכים כל מיני רעיונות, ואז דיברתי שכנראה שבנה את ההגדרה של הדואר של הקבלה. בקיצור, משה היינו להתמודד עם חכמים לא, זה בסוף מצליח. חשבתי אותו אם זה מה ששקידה, כי זה מה ששקידה שאני אמרת לעשות, אז אומר זה מותר מדי, ששקידו יותר מכיוון. הוא טוען שהיו פה... שאלתי אותו אם יש כאן שאני אמר, להתעסק עם זה. כל מה שזה לא מורכב, וזה לא אמור כל יום מה שאתה תטפל בזה. אפשר לבוא ל... הוא הסביר לי, הוא הסביר. לא, אני חושב שהוא יודע מה זה, שהוא יודע מה זה, הוא יודע להסביר לי למה הוא לא הצליח לעשות את זה, כי בהתחלה לא היו עושים רוטר של הכנסטאפ, אבל זה היה רוטר שלו, רק מה שהוא הסביר, זה לא השפיע מספיק על הקבלים. כן. אני לא יודע אם זה אתה נגעת או BBT או מה שקרה, כי הראשון לפי דעתו נקרא שם של גוגל עדיין, ולא של האוטר. משהו קרה עם הגוגל הזה. אני לא יודע להסביר מה, תגידי כי אני כן לא עשיתי כלום, אתה אומר שלא עשיתי כלום, ולכן אני לא יודע להסביר מה זה קרה. עובדה שזה... קודם כל הבאנו את זה לחשבון, פתחתי את החשבון באופיס של הנור לקליינט. זה הבעיה אירנה, אירנה, אירנה התחילה את זה, לפני כמה שנים. לא חושב. לא, אני צריך לשמר את שם. כן. אני אשמר את השם שלי לבר. אין בעיה, אין בעיה.
שיהיה יום טוב, ביי. הרכבת הינה רכבת לקרמיאל. התחנה הבאה, לוד. לקווים אחרים ניתן להחליף בתחנה זו.
לצאת.